בר, אתה בסדר? אתה מוכן לזה? שלום, אני גפן ברקאי, וברוכים הבאים לצילומי השער שלי לפנאי פלוס. מה נשמע? בסדר גמור. חגגת לא מזמן 24. ויש מאחוריך כבר רזומה של סרטים וסדרות ודוגמנות, ומה... ספר לי איך נראה היום שלך. אם אני בצילומים אז זה מאוד מאוד אינטנסיבי, זאת אומרת, מהבוקר עד הלילה, חזרות, צילומים כזה. אני בדיוק ציינתי צילומים, ואני עכשיו כזה. מה עושים? הדבר האחרון שיש לי בעיה איתו זה למצוא מה לעשות בזמן הפנוי שלי. אני מצלם ואני מצייר, כאילו אני מאוד אוהב אומנות. מה גם שאני אוהב את החיים בעיר, זאת אומרת שתהיה בחברים, כזה אני אוהב... תל אביבי צעיר. תל אביבי צעיר. יש איזה שהן סטיגמות שאתה נתקל בהן? כל מיני דברים שאומרים? ברור ש... אתה יודע, אנשים כאילו לפעמים יכולים לחשוב על כל מיני דברים מבלי שהם מכירים אותי, אבל כל בני האדם סובלים מהפער בין מי שהם לבין מה שחושבים עליהם. אני חושב שתמיד יש כל מיני דברים שיוצאים מהקשרם וכזה, זה כאילו עולם מקביל אליי. אני מבין שזה לא אני. זה לא גפן. אז מי זה? זה סך כל הדברים שמבחוץ נראה שאני. זה פועל יוצא של התפקידים שאני עושה, או של דברים שרושמים עליי, או של מה נראה לאנשים שאני. לפני כמה זמן התראיינת איפשהו וסיפרת על חרם שעשו עליך. זה מרגיש לך שהמקום שאתה נמצא ביום בחיים זה איזשהו ניצחון על זה? קודם כל, זה היה ממש מזמן. אני לא מרגיש שאני באיזה תחרות, כאילו. אני חושב שאני בר מזל שאני בריא, שחמסה משפשתי משפחה טובה, כאילו, שיש לי חברים סביבי, זה ה... אלה הניצחונות שלי. אני לא חי מול הפער בין זה שבעבר הרגשתי שפחות אנשים רוצים להיות בחברתי, ועכשיו אני מרגיש שאנשים יותר רוצים להיות בחברתי. אני לא יודע אם יש איזה מסר כולל כזה, חוץ מזה שבאמת בסוף מוצאים... את האנשים שיראו את הדברים הטובים בך, ושגם יקבלו אותך עם הדברים הפחות טובים בך. וזה קורה עם הגיל, או שלפעמים נראה לי שילדים לא תמיד מחפשים במקומות הנכונים, כאילו יש איזו מין משיכה כזאת לילדים שהם כביכול יותר מקובלים, או שיותר כזה זה, וזה דווקא... אולי זה מה שהייתי אומר, שלא בהכרח, כאילו, כזה, לא כל המוצאת זהב. בואו נדבר על מה שמעניין באמת. מה מעניין באמת? לפני שנה יצאתם מערכת יחסים, לא שנה, נגיד 9 חודשים. אה, סופר. אין סיכוי לקאמבק, אתה אומר. אצלני בר יש חבר, ואני כאילו המשכתי הלאה, ומרגיש שהיא לא בנוח כאילו לדבר על הדברים האלה, בטח כשהיא כזה יוצאת עם מישהו. כמה מתחילות איתך? אם זה באינסטגרם או פנים אל פנים? זה קורה. ואתה משתף פעולה או שזה כזה... לא, אני כזה, זה תלוי אם זה מרגיש לי רלוונטי או לא, כאילו. אתה כבר בשל למשהו חדש. תראה, זה כאילו... נראה לי שכן, אתה יודע, זה כאילו תלוי בבן אדם שאני פגוש. זה יכול להיות מישהי אלמוני? ברור. כן. נראה לך שיש בזה משהו מרתיע? כן. מתוך חוסר הבנה פשוט, שחושבים שזה עניין וזה לא. אין לזה שום קשר אליי, זה כל מה שאני מנסה להסביר. זה לא אני. זה לא אתה? זה לא גפן. זה מה ש... זה שילוב של התפקיד הזה שעשיתי, הקמפיין הזה שעשיתי, זה שאתה שלחת מישהו לצלם אותי, וכל זה ביחד מצטייר לאיזשהו משהו שכביכול זה אני, אבל זה לא אני. אז מי זה גפן? זה מה שאני רוצה לדעת, זה הכי מה... זה מה שאני לא מעניין אותי שתדע. כי ככה יותר כיף לי, ככה אני יכול להיות מי שאני.